יש לי 24 שעות עד שאני מגיע לישראל, מיד אחרי התחרות שלי בקפריסין, וכל מה שאני רוצה לאכול, אני הולך לעשות בסרטון הזה. בזה הרגע מתמכנים להם הקורסונים המדהימים שהזמנו פה בקפריסין. אני מיד אחרי התחרות לקחתי מקום חמישי, גם בקטגוריה של המנס פיזיק וגם בקטגוריה של הבאדי בילדינג, 5 ו-5. אני מרוצה, אני מבסוט, את זה תראו בסרטון הקודם. עכשיו אנחנו הולכים לאכול ולעלות במשקל. כרגע המצב שלי מאוד מאוד חטוף, עוד לא אכלתי שום דבר. מיד אחרי התחרות, ויש לי 24 שעות להפציץ כל מה שאני אוכל, ואני הולך לשתף אתכם בדיוק. הנה זה בא, הנה זה בא, הנה זה בא, הנה זה בא. אז בשביל המאורע, שימו לב, כובע שמתאים לסיטואציה, למרות שאין פיצות, אינבל פה מכינה לנו את השולחן יפה יפה. אימאלה, אני מתרגש כל כך, וואו. אוקיי, יש לנו גלידות דלות קלוריות, אנחנו לא רוצים להגזים מדי, אנחנו נטעם את כל הגלידות האלה, מי שמכיר אותם, הלו, טופ, 380 קלוריות לאחד כזה שלם, משווה את זה לבן אנד ג'ריז, שבן אנד ג'ריז זה פאקינג 1100 ומעלה, יש לנו פה כמה טעמים, אנחנו נלך לדפוק אותם עכשיו, אומייגאד, וואו, וואי, אני באטרף, אני חייב להירגע, אנחנו נתחיל עם שתי העליונים, ואנחנו נטעם כל אחד בתורו, אנחנו נתחיל עם שתי הטעמים הראשונים, סי סולט קרמל, וואו, ופינאט בטר קאפ, סי סולט קרמל. איזה רגע מדהים. וואו. אתה תאהב את זה כל כך יותר. וואו. אוקיי, סי סולט קרמל נחמד. וואו, זה הרבה לא טעים. פינאט בטר בינתיים מוביל. בראוני? גוי בראוני. וואו. אני אפתח בינתיים את ההני קראנץ'. קדם. זה הגוי בראוני. וואי, איזה רך זה. כן, כאילו לא צריך לחכות שעה. גם לא כבד, כליל. חמוד, חמול. לא אהבתי, לא אהבתי את הבראוני. לא אהבת? לא, ממש לא. לא טעים, נכון? זה סתם. זה דניאל יפה. אוקיי. והאחרון שנראה אימא לבאבא לב. גולדן בלונדי. וואי, אתה אומר שהאפטר טייסט של השוקולד נחמד, כזה כבד שוקולדי. זה ממש כאילו לא צריך לחכות, זה כזה. ממש רך. וואו. וואו, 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 זה גם הכי הרבה קלוריות, זה 380, כל השאר 360, 320, 380 מנצח, זה ה... בלונדי משהו. גולדן, בלונדי. וואלה, בעיניי גם הפינאט בטר נותן לו חיים. לגמרי, פינאט בטר וגולדן בלונדי, 380 קלוריות לכל זה, תיכי לגמרי. כן, הם חד משמעית הכי טעימים. וואו. אנחנו ממשיכים עם הקורסונים, יש לנו פה קורסון. שקדים. זה שקדים. וואי, זה חם. זה אימאלי. גם אמרתם, איזה טעם. מלוכים. גם שלושת הקורסונים האלה. אנחנו נתחיל עם ה... מה יש בזה? מה יש בזה? תביא לי להריח. גבינה מלוכה ושמיר. שמיר. אולי טרד? או, חמיר. לא יודע אם תאהבת שמיר. נעבור לגבינה. למה זה מוגדר מהכל? מה יש לך? לא, מרקמה זה לא קצי. אני אמרתי לך שאתה לא אוהב פרסונים, ואתה אמרתי לי, מה, אני רוצה את זה. אני רוצה את זה. אני יודעת מה אני אומרת. כן, כן, זה עצמו אני לא אוהב. לא, אני אוהב, נחתה עם זה. טוב, יש לי עוד מקום לדברים שאני באמת אוהב. טאקובל. אנחנו פה עוברים ל... טאקובל! איזה יופי, למה דווקא טאקובל? כי יש לי דודה מאוד רצינית לדבר היפה הזה, ואין את זה בארץ בכלל, אז אני חייב להתחרע פה על אוכל. אם אתם טים טאקו קריספי או טים טאקו לא קריספי, זה הקטע של החבר'ה מארצות הברית, תרשמו פה למטה, כי אני לגמרי הולך להזמין את הלא קריספי. אני רוצה אותו נימוך. עם גואקמולי, יאללה בואו. וואו. תראי איזה יפה זה מגיע, איזה פלס. וואו. איזה יפה זה מגיע. זה כזה מספיק. וואו, זה כמו המגירות האלה שמסדרים. וואו. וואו. נאצ'וס. אימא. איזה חריף, איזה ממכר, אלוהים. זה נאצ'וס, זה לא כמו הנאצ'וס. וואי, איכותי, נשבע. אוקיי, צריך להסתיר אותנו כאילו? אוקיי, אוקיי. זה הגריק, יפה מאוד. וואו. וואלה. חמוד. וואי, זה פינה יותר טעים, כאילו. נכון? אומייגאד. זה שלשולים, אימאלה.
טוב, שתי הבוריטואים האחרונים, בינתיים חד משמעית מוביל ה... וואו. איך קראו לזה? משהו כזה. קנטינה, גריק לא טעים, ביוון לא יודעים. לא, חד משמעית. או, שיף. וואו, יש פה מלא אורז, תראי. כמו המנות שלי לפני התחרות, חיים רצח. חיים? כן, ברור. לא כזה טעים. לא אהבתי. אבל איזה כיף זה שזה כזה... זה חובק את זה. זה מדהים. יאללה. גרילד. קריספי צ'יקן. טוב, מגניב. משהו באמת וייב מקסיקני. הרבה יותר קיים. זה וייב פיטו שניצל, כאילו, בקפיטריה. שהופך לפיטו שניצל עם גוקמולי. אוקיי, אז אם אתם בטאקו בל בחול, חד משמעית להזמין את הקנטינה, ספייסי, מקסיקני, נותן לו 8 מתוך 10. שניצל, בגלל שהיה לי גודל לשניצל חזקה, זה יהיה 7 מתוך 10. נאחו, נאצ'וס עם גבינה שהיא בעצם מתוך, כן, מתוך צוות צויר. רק בגלל זה ממכר ונחמד, נותן את זה 5. 5? שיט, אחי. וואלה, אחלה טאקו בל, הייתי ממליץ באלוהים. אם אתם בחול, אני ממליץ לך את זה, יכול להיות בל, אני בשוק שאתה אהבת את זה. לא, אני אוהב את זה. בן אדם הכי בררן שיש בעולם. טוב, אנחנו נמשיך לנבור, ונפגש בארוחה הבאה. וואה, חזרנו סוף סוף לארץ, בטיסה מקפריסין, לארץ ישראל, ויש לי עוד 12 שעות בלבד, עד הערב, לאכול מה שאני רוצה. נחתנו בארץ היפה, וכמובן הדבר הראשון שאנחנו מקבלים פה בבית של ההורים זה חומוס, עסלי חומוס, יא חביבי, עם קצת חמוצים ונגיעת יד של אמא, עם החלבון שדאגה לנו פה גם לחצילים, עסלים וחביבים, וגם פיתה עסלית של הדרוזים, ניתן פה את השפיץ. מה עוד יש? מה לקחת את זה או את זה? זה בשבילך. זה עם חומוס גרגרים. מה אתם מעדיפים? חומוס ביצה או חומוס גרגרים? תכתבו לי פה בתגובות. בואו ניתן ביצה קודם כל בתוך הפה שלי. עם חמוצים. וואי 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 וואי. אני דבר יפה. 1, 2. שלוש, נחש לראש. וואי, לאכול חומוס עם כף. ולגולת הכותרת חברים, לא שמתי נק בשביל ה-ASMR, אבל אתם תהנו מה-ASMR הביס המטורף הזה של שוקולד דובאי הטרנדי מהטיק טוק. מי שצופה בזה בעתיד, שידע שהיה כזה טרנד מטומטם, אז אני הולך לנגוס בו כרגע. וואה, זה מתוק ברמות. וואו, איזה מוזר. אימא, לאיזה תחושה, אימא. וואי, אני צריך להחליף תחתונים בחוף. איך? אומייגאד. זה הרגע הכי טוב ש... זה. השקט, הריכוז בטעם, המדיטציה הזאת, אני התחרפנתי, חבר'ה. תנשום רגע שלא עשה לך... קצת שיקור. שלא עשה לך יותר מדי... אני שיקור, באלוהים. אתה מתפזר. אחרון. פה היה לי לכם, שזה סתם טרנד מוזר. אין שום סיבה שיהיה כדאיף בתוך שוקולד שהוא סופר מרוכז בשוקולדי. מתוק ברמות, פתח לי את הצ'קרות בצורה מדהימה, אני שיקור, אני רציני, אני לא צוחק. זה מה שקורה למוח שהגוף מגיב באקסטאזה לאוכל. כאילו אני לקחתי סמ... נפגש בארוחה הבאה, אני עכשיו צריך להגיעה. אני עושה לי קפה, והולך לישון, באלוהים. אחרי החומוס המדהים אמרתי לעצמי שאני חייב לאזן את זה טיפה עם חזה עוף בארוחה הבאה, וחזה עוף היה עם אורז וקטשופ וסלט. ארוחה מזינה מדהימה ומעולה. טוב, תמו להם ה-24 שעות, ממש עוד כשעה, שעה 8 בדיוק. התחלנו את האתגר הזה ב-8, אנחנו מסיימים אותו ב-8 יום למחרת. אני יכול לסכם את זה בדבר נפלא ומדהים שכזה, שנקרא מנגו סטאר.
טיקי רייז, מי שהיה בתאילנד יודע. אמא שלי הכינה, אז אמרתי שאני חייב לקחת אליי הביתה, ורק ככה אני מסיים את האתגר המגניב הזה, והאתגר הכיפי הזה, שאכלתי באמת מה שרציתי. אז זה אוף היה פה גם, היה פה מאכלים שהם כן בריאים, והם כן מזינים, כי אני כן רוצה בסופו של דבר להיכנס לתפריט חזרה, ולא לעלות יותר מדי במשקל בצורה דרסטית, מיד אחרי התחרות שלי. אז אנחנו נעשה שקילה מיד אחרי הארוחה הזאת, המדהימה הזאת, נסיים את היום ונראה כמה קילו עליתי ב-24 שעות. חיים. אשכרה הדבר הכי טעים בעולם. וככה נגמר לו היום, 24 שעות תמו. ובואו נראה כמה עליתי במשקל. פיזיק צ'ק. קצת מלא. לא משהו נורא מדי. ובואו נשקל. אימאלה, זה הרגע הגורלי. יום אכילה שלם מגיע לסיומו. 78.5. חבר'ה, שקלתי בתחרות 73.5. עליתי כמה? 5 קילו. יש, איזה כיף. אז אם תרצו לראות עוד אתגרי האוכל בערוץ שלי, תרשמו פה למטה בתגובות כדי שאני אוכל לעשות את זה בשבילכם. חברים, אני אוהב את כולכם, תודה רבה לכל מי שצפה. תנו לייק לסרטון אם אהבתם. אני הייתי שון חלבון, הייתם נהדרים, להתראות.